אז כבוד הרב, אי אפשר לגשת לחלומות לפני שנוגעים בכלל בסיום הש"ס. בכל העולם כולו, היוזמה הגדולה של רבי מאיר שפירא מלובלין ללמוד את הדף היומי, שבכל מקום בארץ ובעולם יהיה יהודי שייכנס לבית הכנסת וידע שכשהוא מצטרף לחבורה הם לומדים את אותו דבר. הדבר הזה תפס תאוצה מאוד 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 גדולה בכל העולם כולו, והיום בשבוע הזה בעצם מתקיימים סיומי ש"ס בכל העולם. בכל העולם מאות אלפי יהודים, אם לא יותר, שמסיימים את הש"ס, שנלמד במשך 7 שנים, שזאת מעלה גדולה כשלעצמה. הרב יוכל קצת להסביר לנו מה המעלה בעצם של סיום הש"ס, למה עושים את כל השמחה הגדולה הזאת כאן בארץ ישראל ובכלל מחוץ לה. דבר ראשון, היו הרבה זריזים שהקדימו את הסיום הש"ס כבר שבוע שעבר. הסיום הש"ס השבוע בעזרת השם מתחילים לסיים אותו, שבת הקרובה בעזרת השם, אז אנחנו מסיימים את הש"ס. זאת אומרת, מיום ראשון מתחילים בעזרת השם בסייעתא דשמיא במחזור החדש, מסכת ברכות. אני זכיתי, ברוך השם, שני מחזורים לסיים את הש"ס עם שיעור של תלמידים. התחלתי את זה בישיבת מנחת יהודה. בישיבת מנחת יהודה זה השם הסבא קדישא המקובל רבי יהודה פטיר. שם משהו מדהים ביותר, אני חייב לספר לך, אני מתחיל מההתחלה. אני הייתי לומד שם כל בוקר אחרי התפילה, יושב שעתיים ולומד, בבית הכנסת היה ריקה, היו יוצאים התפילת שחרית אנשים, הייתי יושב ללמוד שמה. הגבאי תמיד היה דואג לי למזונות ושתייה, והייתי יושב ללמוד שמה שעתיים, בית הכנסת סגורה. יום אחד הגבאי ניגש אליי, אמר לי, תשמע, בעוד כמה ימים מתחיל מחזור של דף יומי. ואצלנו בבית הכנסת אין שיעור בדף יומי. הייתי מאוד שמח שתמסור שיעור בדף יומי. אמרתי לו, תראה, אני משתדל כל יום ללמוד 7 דף גמרא. הייתי אספק שפעם בשנה אסיים את הש"ס. ברוך השם זכיתי הרבה פעמים לסיים את הש"ס. אמרתי, אני אשמח מאוד לעזור לך, אבל אני מאוד חשוב ללימוד האישי שלי. אמר לי, בוא תפתח שיעור, תתחיל את השיעור, מסכת ברכות עשה לי טובה, ואחרי זה נמצא מישהו מגיד שיעור בהמשך הדרך. אמרתי לו, בשמחה רבה, קוראים לו הרב אליהו עובדיה. הוא באמת פרסם קצת בשכונה שנפתח שיעור בדף יומי, והוא הכין 5-6 גמרות. כשהגענו ביום הראשון לשיעור, אנחנו רואים 20-25 איש שבאו. אני הייתי בהלם, אני חשבתי שיהיו 5 אנשים, אני באמת הייתי זמן כל כך. אנשים צמאים, ממש צמאים ללמוד. הייתי 25 איש, והתחלתי למצוא את השיעור, לא הכרתי אף אחד. ממש, לא הכרתי אולי אחד מבקנסת בסביבה, אבל לא הכרתי אנשים כללית, באו מכל סביבת ירושלים, כי השכונה שאני הגיעה זו שכונה מרכזית, שכונת מחנה יהודה. ואז התחלתי למצוא את השיעור, והרגשתי מזה תענוג. זה לא 2-3, זה 25 איש. מה שראיתי בשיעור, שאנשים שמעולם לא פתחו גמרא, מעולם לא ידעו מה זה גמרא, תמיד הסבירו להם שמי שרוצה ללמוד ולחזור בתשובה ולהתקרב לבורא עולם, שילמד הלכות, העיקר קודם כל שידע את ההלכות. כן, כיצד לנהוג. ופתאום הם אמרו שהבטח להם אופקים חדשים, התלהבו מהלימוד הגמרא, שתדל תמיד להביא את הגמרא עם ביאור, עם הלכות אקטואליות, כן. עם דברים שנושאים מעניינים. אז אני באמת השתדלתי לתת להם את הדברים הכי מעניינים. וראיתי שזה כל כך נותן להם צמאון וחשק, וזה גם משפיע עליהם בבית. הם חוזרים הביתה בשבת, מספרים לילדים שלהם כך וכך, סיפר הרב השיעור, כך למדנו, זה הלכה כזאת. פתאום ילדים רואים בהם שהם גם יודעים הלכות, הם מפלפלים, מדברים. כל המשפחה גם התחזקה יותר, הילדים גם התחזקו יותר. זה פשוט, זה נתן לי חשק ודרבון להמשיך הלאה. ושמתי לב משהו מאוד מעניין. כשאני לומד את הגמרות לבד, אני לומד אותם, לפעמים אתה מפסס פה איזה קטע, פה איזה מילה, פה שם, אתה מדלג, אתה לא שם לב. אבל כשאתה מוסר שיעור, אתה חייב... זה מתחדד, זה ככה, ממש יורדים למקומות שאולי באמת בלימוד אישי, לא תמיד שמים לב אליהם. בדיוק, וגם אתה... שואלים אותך שאלות, מעמידים אותך, אם אתה... איך אומרים? מחדדים. כן, מיארת קצת, סליחה, מה פשט פה, מה פשט פה. וראיתי שהלימוד שאני לומד אישית, הוא יותר טוב, עשיתי שינוי. במקום לסיים את הש"ס בכל שנה ושנה, התחלתי להחליט לחזור 5 פעמים על כל דף. וואו. 4 פעמים זה אני חוזר לפני שאני מוסד השיעור, ופעם 5 זה בשיעור. וככה שאני אסיים אחרי 7 שנים, 5 פעמים את הש"ס, ולקחתי לעצמי לימודים אחרים. איזה יופי. אבל באמת אני אומר לכל מגיד שיעור, כדאי לך להכין את השיעור גם. כדאי לך להכין את השיעור טוב. להכין את השיעור כדי שלבוא לשיעור, התלמידים מרגישים את השיעור, איך אתה מוכן, לא מוכן. יש הרב מסכתות, אני מניח, מסכתות יותר קשות, מסכתות קצת יותר קלות, אבל בסך הכל הכללי, ללמוד דף גמרא ביום, זה בשעה, סך הכל, פחות או יותר זה טווח הזמן של לימוד הדף היומי,
זה קצת מורכב, לא? זה בכל זאת לסיים דף שלם, להבין אותו כמו שצריך. תראה, אני אגיד לך משהו אחד. המסכת הכי ארוכה בשס זה מסכת ברכות. אמנם מספר הדפים לא הכי ארוך, הוא מספר הדפים בסנהדרין הכי ארוך, אבל הסיבה היא שיש בה יותר במילים. הבעיה הקשה היא מאוד מאוד בעיה קשה. כשמתחילים למסור שיעור בדף יומי, כן. אתה צריך לרוץ את הדף הראשון, את המסכת הראשונה במהירות. ואז באים אנשים ואומרים לך, איך אנחנו מספיקים בשעה דף? זה ממש קשה מאוד. כן. כי אנחנו, כמו שאתה אומר, זה קשה מאוד, אבל תדעו לך משהו, זה בברכות. שזה ברכות גם כל אחד יכול להכין בבית. כי זה מסכת שהיא מאוד קלה. היא לא מסכת קשה. היא מסכת מאוד קלה, וגם כל אחד יכול בבית שלו, היום יש את ספרי עזר, שולשטיין, וכדומה, שאפשר ללמוד. אפשר בהרבה מסכתות. מטיפתא, וכל מיני דברים, אפשר ללמוד אותם. אתה תלמד את הדף בבית, תחזור, תבוא לשיעור, ואם אתה יכול לתת לשמוע שיעור בבוקר, ואחרי צהריים או בערב, יש היום שיעורים גם בבוקר. השיעור שלי, שאני מוסר אותו בכל בוקר, זה בשמונה ורבע, בבוקר, תשע ורבע בבוקר, אני מוסר. אבל אפשר בבוקר להתחיל את השיעור. אתה מתחיל את השיעור בבוקר, אז אתה מוסר רק השיעור אחרי צהריים, אתה חוזר על זה. אז אתה גם מספיק לדעת ולהבין את הדברים. מה עושים? הרב בשבת מגיעים... ויום שישי ושבת גם באים קבוע? אני אצלי בשיעור, נתתי שיעור שבע דפים בשישה ימים. וואו. שבת, יש הרבה שגרים משכונות רחוקות. כן, שלא יכולים להגיע. כן, לא יכולים להגיע, אז אני משתדל לעמוד להספיק. בקצב. דף ורבע ליום, ככה שאומרים, כדי להספיק, שמשך השבוע אנחנו מסיימים את כל השבעה דפים בשישה ימים. אבל מה שמאוד מאוד חשוב, לדעת שכשאתם מגיעים במסכת שבת, המסכת היא דפים עמודים קצרים, שאין בהם הרבה חומר, ואז אפשר להספיק יותר טוב, להבין יותר טוב. כשמתוספתים יותר ארוכים, הרשי, ואז באמת מלגיד שהוא נדרש ממנו בקשה אחרת. מה שנדרש מלגיד שהוא באותם דפים להעריך בממרות מחזל, להביא סיפורים יפים, דברים מעניינים, דברים שמרתקים, שימשוך את הלב השומעים ומקשיבים. בפרט כשמגיעים למסכת עירובין, שאני תמיד אומר לאנשים, מסכת עירובין זה המבחן שלכם, הצלחתם לשמר אל שיעור בדף יומי. עירובין, אנחנו, זה מסכת קשה מאוד, על המגיד שהוא תפקידו, לבאר את הדברים בצורה בהירה, וגם לתת עוד שאלות מעניינות, דברים מרתקים מאוד מאוד, כדי שהמגיד שיהיו, האנשים ידעו להקשיב את השיעור להנות. האמת הרב, שכשרואים באמת את כל הסיומים האלה, בכל רחבי הארץ והעולם, את כל השמחה הגדולה שזה, זה נותן חשק להתחיל. זה נותן חשק למי שלא למד עד היום. עצום, עצום. אנחנו פה בהידברות בעזרת השם. אנחנו נשתדל בעזרת השם יום חמישי הקרוב. בעזרת השם לעשות סיום השס. אני סיימתי את השס כמה פעמים, אז אני יכול לעשות סיום אצלי בישיבת המקובלים. בעזרת השם, וגם את הסיום, אחד מהסיום אני אעשה פה, בבקשו ממני המנהלים של הארגון. איזה יופי. שנעשה את הסיום פה, בעזרת השם, בבית הדברות ביום חמישי בערב, בשעה 8:30 בערב, נעשה את הסיום השס, שיוכלו גם הצופים שלנו... כל מי שרוצה יכול להגיע, הרב? הצופים שלנו יוכלו להגיע ולהשתתף איתנו ביחד, ואתה יודע שכל מי שמשתתף בסיום השס, זה כאילו הוא סיים את כל השס. מדהים. לכן אני קורא לכל הצופים, בעזרת השם, ביום חמישי הקרוב. לא, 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 לא הקרוב, לא אחר... הקרוב, חמישי לאחר מכן. חמישי הקרוב אני עושה בירושלים, בעזרת חמישי אחר מכן, בעזרת השם נעשה כאן את אחד הסיומים שלי. אני בעזרת השם מסיים את השס חמש פעמים בעזרת השם הפעם. ברוך השם, זה מצטרף אליי לפעמים שעברות שסיימתי את השס, וזה, תדעו לכם, אני אומר, אני יושב עם אנשים בשיעור שלי, שהם פעם ראשונה שהם... התחילו גמרא. התחילו את השס אצלי. והיום הם סיימו שתי מחזורים. זאת אומרת, 15 שנה הם יושבים אצלי. איזה זכות. מדהים. תורות הם כבר, השערות שם הלבינו. והם זוכים להתרגש, לשבת בסיום השס, פעם שנייה. הרב, דיברנו... כל אחד יכול. זה מדהים. דיברנו, קודם כל, אנחנו מדברים על סיום השס, אז אנחנו נלך קצת אחורה, עשרות שנים אחורה, עוד מרבי מאיר שפירא מלובלין. מה הייתה המטרה של הרב זצ"ל, באמת, ש... בכל העולם ילמדו את אותו דף באותו יום, זאת אומרת שיהיו תאריכים קבועים. מה עמד מאחורי זה? מה, שכל יהודי יגיע לבית הכנסת ויוכל להצטרף לחבורה שלומדת? וילמדו את אותו דבר? כן, זה המטרה. אני אגיד לך שלא רק כל יהודי יכול ללמוד, גם כל מגיד שיעור. אני יצא לי מקרים שנסעתי לחופשה, באחד מקום בארץ. והגעתי למקום וקרה לי, כמה פעמים, פעמים בודדות, אבל קרה לי מקרים כאלו, שבדיוק מגיד שיעור לא הגיע, ובבית הכנסת מדברים בבוקר מי, מה יהיה מגיד שיעור, אני נתנדבתי, אמרתי סליחה, אני בדיוק עכשיו יכול לתת איזשהו, גם המגיד שיעור עצמו, הקצב הזה, והלימוד הזה, הוא גם יכול. גם אני לפעמים כשאני יוצא מירושלים וקשה לי למסור, אפילו הבן שלי מחליף אותי, אבל לפעמים גם הבן לא יכול, יש אצלנו בשכונה, אנשים שמסורים שיעורים, אז אני ניגש אחד מגיד לשיעורים, אני אומר לו, אני מבקש ממך שתמסור במקומי את אותו היום שיעור.
ואתה רואה את... שזה גם עוזר שכולם נמצאים בתוך הסוגיה הזאת. יש שם כוללים, כוללים של אברכים, כוללים של אברכים שלומדים דף יומי. אז גם אברכים מוענחים בזה. והיום אתה יכול לקבל בטלפונים שיעורים שלמים של רבנים בכל השפות. כולם, דף היומי, זה דופק היום בלוח השנה. בלוח השנה היא... כן, זה נכנס כבר בלוח השנה העברי, ממש ככה. בלוח השנה, אתה רואה את זה בלוח השנה העברי. אפילו מהדורות החדשות הרב במקומות, בתחנות ששומרות מצוות, גם שם מסיימים בדרך כלל את החדשות, שהדף היומי היום במסכת, כך וכך, אומרים את זה, זה ממש נכנס לאורח החיים, ואם זה נכנס בכלל ללוח השנה, אז על אחת כמה וכמה. אז זה רק מתנה, וזה את ההזדמנות לכל הקהל, לכל הצופים היקרים. תאמו ראו כי טוב השם. בלימוד הגמרא יש משהו שהוא שונה, שאמר את זה רבי יעקב קמניצקי, עליו השלום. הוא אמר, אי אפשר לחזור בתשובה שלמה אם אתה לא לומד גמרא. כי הגמרא היא מחדדת את התכונות והמידות של האדם. הארי הקדוש כותב שמכוח הפלפול האדם משבר את הקליפות החיצוניים שיש לו. אז תדעו לכם, רבותיי, אם אתם רוצים לשנות את התכונות שלכם, להיות עדינים, עדינו העצני כתוב בגמרא, מה זה עדינו העצני? שהוא היה, יעדן את עצמו בזכות התורה הקדושה, התורה מעדנת את האדם. אני רואה בעלי תשובה, שהיו ממש בשאול תחתיות, ושהם התקרבו לברוע עולם, ונכנסו ללימוד הגמרא, השתנו התכונות שלהם. ואלה שלא נכנסו ללימוד הגמרא, אלה שהמשיכו את האורח החיים הרגיל שהיה בלי לימוד גמרא, המידות שהם לא השתנו. אתה רואה את התור... נשארו בתכונות האלה. המידות, המידות והתכונות, הדינות נפש והצדות הרוח שהתורה מקנה לנו. שאנחנו, זה לא מה שאנחנו חושבים, שהתורה עצמה נותנת לנו, זה הכל בזכות לימוד הגמרא. הרב, לא אחד ולא שניים, שאנשים, לפחות גם האנשים שאני מכיר, שחזרו בתשובה, ובשלבים הראשונים שלהם, עוד לפני בכלל שהגיע שלב התשובה, היו מתנהגים בצורה כזו או אחרת, בצורה כל כך לא הולמת. ופתאום אתה רואה בן אדם שחזר בתשובה, והכל אצלו משתנה, הוא פתאום נהיה יותר רך, יותר עדין, מדבר יותר בנחת, מתנהג, משתדל, מקפיד על עצמו שלא להרים את הכל. יש משהו באמת בתורה שמעדן גם את האדם לא רק בחוץ, אלא גם בבית. הוא פתאום מתנהג אחרת, הוא פתאום... את הנקודה שאמרת גם בבית זה דבר עצום, עצום. אני אמרתי כמה פעמים לאנשים שיש להם בעיות של שלום בית. כן. אני אומר לאישה, היא טוענת שבעלה לא עוזר לבית. אני אמרתי, תשלחי אותו ללמוד גמרא. אמרתי, בקושי חוזר מהעבודה, גם ללמוד גמרא אתה רוצה? אמרת, תשמעי טוב, אם הוא ילמד גמרא, הוא יהיה לו תכונות טובות, הוא יחזור הביתה, הוא יכבד אותה, הוא ימצא את הזמן הרבה מאוד מאוד לעזור לך, ולעשות הכל. ויש משהו מאוד מעניין בגמרא, בגמרא יש מחלוקות הרבה. כן. רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי עקיבא. אתה לומד את הגמרא, אתה רואה כל מיני תנאים והמוראים שנחלקו. זה מגלה לך משהו, שיש עוד דעה. מה הבעיה בשלום בית? שהוא לא יכול לשמוע את הדעה של אשתו. הוא יש לו את הדעה ורק הוא. הוא מתבצר בעמדתו ושם זה מסתיים. בוא תלמד גמרא ותראה שתנאים המוראים ישבו כפופים לדעת רבים. רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול שהיה רבו של רבי עקיבא. רבי אליעזר בן אורקנוס, תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי. גיסו רבן גמליאל מנדה אותו על מה שהוא יוצא נגד כל החכמים. הוא אומר לו, אתה לא יכול להיות דעת יחידה. אתה צריך לקבל לפי הרוב. יחיד ורבים. הלכה כרבים. זאת אומרת, אתה חייב לדעת שלשמוע לדעתם של רבים. ורבי אליעזר בן הורקנוס מתנדה על מה שהוא לא מוכן לכפוף את עצמו לאחרים. וזה תפקיד שבאדם. באדם, לפעמים אומר, אני יודע הכל. אני למדתי הכל, אני מבין הכל, אני חכם, אני גדול, אני זה. הוא אומר, תשאל את הרב, בוא תשאל את האנשים. לא, לא צריך אף אחד שיעזור לי. הוא לא מבין את זה, אבל אם הוא היה לומד גמרא, הוא ידע שאין דבר כזה, אפילו אדם הכי גדול והכי חכם, הוא חייב לקפות. לכפות את עצמו ולקבל את דעת הרבים. בפרט, הגמרא מאוד מעריכה בעניין של הונאת אשתו. דוגמה, אני אומר לך גמרות שלמות שהגמרא אומרת, בתענית הגמרא אומרת רחמות שהוא, אשתו בכתה, הורידה דמעה שהוא חיכתה לו, הוא לא הגיע והוא נפל למדרגה ומת. רבי אליעז, גמרא מסכת במציאה דף נ"ט, הגמרא אומרת, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו. מתוך שדמעתה מצויה. הגמרא מעריכה, הוקירו נשייכו, כי איך דתתתרו, תחמת אישה. זה מדהים, הרב. כי... כל סוגיות וסוגיות מגיע על כבוד האישה. כבוד הזה. זה, אני חייב באמת להוסיף כאן נקודה מאוד מאוד מעניינת, לפי מה שהרב אומר, אישה שמוסרת את נפשה, באמת קשה לה, היא מתמודדת עם הילדים בבית, בשעות שהבעל חוזר מהעבודה, והיא ממש מוסרת נפש, לך תלמד, אני אטפל בהם, אני אסתדר איתם עד שתחזור, תעזור לי במה שצריך. ובאמת, הוא הולך ללמוד,
הוא לומד שם באמת איך לייקר את כבודה של האישה, איך באמת להתייחס בבית, איך להתייחס לדעה נוספת. יכול מאוד להיות שאתה טועה. הוא מבין שיש פה דרך נוספת, יש פה אישה שהוא התחתן איתה, ויש פה עוד דעה, ומיישבים ביניהם את הצורה, כך באמת, על ידי לימוד הגמרא, וזה דבר באמת מדהים כשלעצמו. עצום, עצום, אני אומר, באמת אני קוראים פה, לכל הצופים שלנו, ברוך השם שלנו, הרבה צופים, אני אומר, תדעו לכם, תחזרו לגמרא, לתלמוד. תבינו שהתלמוד, הוא ייתן לכם חוכמת חיים. בסין, הסינים, כן. חקרו למה העם היהודי מקבל פרס נובל. חוקרים גדולים, חכמים, הם הגיעו להסקנה שלימוד הגמרא מחדד את המוח. הם הגיעו לישיבת פונוביז'. הם באו לראות את הבחורים שהגיעים בלימוד תורה. הראש היהודי, החכם ביותר, זה אלה שלמדו גמרא. ובאמת, היה איזה עיתונאי אחד, שמקרב אותו בתשובה שלמה, שהוא פעם בא אליי כדי לשאול שאלות, ואני ראיתי שהוא שואל שאלות כדי להכשיל. אז קראתי לדידי היקר, מזכה הצדיק המקובל, רבי יעקב עדס, חברותא שלי. אמרתי לו, תראה, הוא מקשה עליי יותר מדי, בכל מיני שאלות תורדניות. אם כבודו יכול לדבר איתו כמה מילים. אז הוא נכנס לה, אמר לו, תשמע, אני לא מדבר עם אנשים טיפשים. אני רוצה להביא לך סוגיה בגמרא, תסביר לי את הגמרא, ואחר כך... כן. ישב, הוא שבר את הראש, הוא לא הצליח להבין. אמר לו, אתה, הסוגיה הכי פשוטה בגמרא לא הבנת. אני לוקח סוגיות בדברי החזון איש, בדברי הרשב"א, בדברי גדולי עולם, ואני לומד בדברי הרמב״ם, ואני מפלפל בתוך הסוגיות האלה וצולל, מה לנו ולך? הוא פתאום מבין שהוא טיפש. כשאני זוכר כשהייתי צעיר, ראש הישיבה שלי אמר לי פעם, יצחק, אתה במקום ללכת לקבר של החזון איש, ביום ההילולה של החזון איש, תיקח קטע מהחזון איש ותלמד. תלמד את החזון איש, עצמו, תבין את העומק ואת החזון, שאתה לא חזרה, תסביר לי את זה. בחורים יושבים במשך 10-12 שעות כדי להבין את הסוגיות. זה כזה ענה, זה פתח את המוח, את השכל, את המחשבה. זה גורם התפתחות לבן אדם. השכל, היישוב הדעת שהוא. כן, הרב רצה לו זה. ואני אומר, כשאותו אדם, כשמגיע הביתה, זה לא אותו אדם שהגיע בלי לימוד גמרא. אשתו תאריך אותו יותר, הוא תרגיש יותר חכם. המילים שלו, המשפטים שלו יותר נכונים. הרב יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, היה אומר שכששואלים אותי שאלה בענייני העולם הזה, אני קודם כל פותח את הגמרא, לומד שעה, ואז השכל שלי מחודד, ויש לי דעת תורה. רבי אלחנן וסרמן, שהם מתייעצים איתו שאלות, היה מתיישב, ופותח את הגמרא, והיה מסתכל בין השורות, חכם נותן תשובות, שאל אותו אחד מאנשי העסקים, אלו זה עסק גדול מאוד, אומר לכבוד הרב, תראה לי איפה זה כתוב בגמרא, העסק שאלתי אותך. העסקה, אני רוצה שיש לך עסקה, אתה אמרת לי עסקה וכל, אתה אומר את הגמרא, אומר לו, כשאני לומד לגמרא, השכל שלי מתחדד, התורה מתחדדת, ואז מחדד את המוח שלי. שזה בני התורה, בני הישיבות, שלומדים תורה, לא שיושבים באוניברסיטה, אלה שלומדים בתורה, הם הרבה פי כמה וכמה יותר חכמים מאנשים שיושבים באוניברסיטה. למה? הכוח הלימוד התורה מחדד את המוח שלהם, ונותן להם חוכמה בינה ודעת, ולכן המוח היהודי הוא מוח שהוא כבר מחודד במשך אלפי שנים של לימוד גמרא. כמעט 2000 שנה יש לנו את השס. זה מדהים הרב. אני רוצה עוד רק דבר אחד, אולי בזה נחתום את הנושא של סיום השס. ביום ראשון הקרוב, בעזרת השם, יחל המחזור הנוסף, המחזור החדש בלימוד השס, לימוד הדף היומי. ואולי באמת זאת ההזדמנות של כל אחד מכם להצטרף לדף היומי. אני מניח שיש רשימה ארוכה מן ים של מקומות שבהם לומדים את הדף היומי, שבהם אפשר להצטרף ולשמוע את הדף היומי. ואגב, היום שמעתי שיש גם דיסק-און-קי שמכיל את כל שיעורי הדף היומי שאפשר להכניס ולשמוע, וגם באתר ובצופיה יש לנו את הדף היומי שאתם יכולים להתחבר, ללמוד, להחכים ולהתקדם ולשפר גם את המידות, כן? גם את המידות אפשר לשפר על ידי לימוד התורה. התורה היא, יש בכוחה ממש לשנות את האדם מן הקצה לקצה. אני גם הזדמנות זאת אקרא גם לכל הצופים שגרים בירושלים, באזור ירושלים, מכל שכונות סביבות ירושלים, מגיעים אליי לשיעורים. אני מוסר שיעור כל בוקר בישיבת המקובלים, ישיבת השלום, בחוף תחכימוני אחד. בשעה 8:15 בבוקר, עד 9:15 בבוקר. אני אומר, כבר, יש אנשים שקשה להם להגיע כל יום, שקשה מגיעים מי שישי, שקשה מגיעים חמישי, כמו שאתה אמרת, יש אנשים שכבר למדו במקומות אחרים, באים רק להשתים את הדף. יש כאלה רוצים ללכת לשוק, אז לפני זה הם באים לבוקר, ללמוד שיעור דף גמרא. אבל יש רבים וטובים שמגיעים יום-יום, ברוך השם,
אנחנו כמה עשרות בשיעור. וואו. שלומדים יום יום, שיעור בדף יומי, שיעור ברמה, שיעור שעם הרבה חוכמת חיים, הרבה תובנה, אנשים בעלי רמה, זה לא אנשים שתמצאים בשיעור דווקא, אנשים שבעלי עסקים, בעלי יכולות, עורכי דין, רופאים, כל מיני סוגים של אנשים שיש אצלי בשיעור. אני אשמח מאוד מאוד לצרף עוד לומדים לשיעור דף יומי, בבית המדרש רחב ידיים אפשר, יש מספיק לכולם מקום, גמרות, יש לכם גם שתייה שמביאים בשיעור, אנחנו משתדלים לתת שתייה, משתדלים מדי פעם להביא גם מיני תרגמה, עוגות, עץ, אדמה, שאנשים יוכלו על הבוקר, לפעמים לא הספיקו לאכול ארוחת בוקר, משתדלים שיהיה תמיד משהו, לשבת ולימוד תורה באמת מתוך חשק, מתוך אהבת תורה ויראת שמיים, טוב לי תורת פיך. מאלפי זהב וכסף. שבאמת אין דבר יותר תענוג מהדבר הזה, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב, זה הדבר הכי תענוג שבעולם. ברוך השם. הרב, רגע לפני שנצא לדרך, אנחנו גם נאמר לכם הצופים, נזמין אתכם שוב ביום חמישי, לא הקרוב, אחריו, בעזרת השם יערך סיום השס של המקובל הרב יצחק בצרי כאן בבית הדברות, ואתם מוזמנים להגיע לכאן ולהשתתף בשמחה הגדולה הזאת, זכות עצומה להשתתף בסיום השס. אגב, נספר לכם שאתם גם יכולים להזמין את המקובל הרב יצחק בצרי אליכם, למקום מגוריכם, לבית הכנסת הקרוב למקום מגוריכם, לחוג בית, ושם בעזרת השם לזכות להתייעץ עם הרב, לקבל את ברכתו, וגם כמובן לשמוע את דברי הקודש שיוצאים מפי קודשו של הרב. אנחנו דיברנו על סיום השס, זה הזמן נראה לי שאולי קצת לאיזה תנחת המוסיקלית. שיר חדש שיצא ממש לפני ימים בודדים, יפה ותמה, משה לוק יחד עם מנדי ג'רופי.
שיעל גזרות שוות ולחות פסק.